שלום, כאן חנוך מסור, לימודי צור גרפי, לימודים אונליין, בהדרכה אישית ופרטית, אחד על אחד, עם הורים אונליין מהבית. מה שבעצם אני הולך לעשות איתכם היום, זה ללמד אתכם טריק קטן של תמונה עם נקודות ודברים יפים ופטרנים, וממש ממש ממש נעשה לנו המון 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 דברים יפים. אז איך בעצם אני רוצה להתחיל לעצב? אני בא לפה לשכבה הזאת ואני מעלה אותה. יש לכם כאן פקודה שנקראת פילטר, ויש לכם פה כל מיני פילטרים שאתם רק רוצים, יש לכם פה נויז, יש לכם פה גלרי, בלר, ממש ממש דברים מאוד חמודים. הקולור הלפטון נמצאנו בפיקסילייט, אני אעבור לכאן, וכאן אם אני אומר נגיד 35, הוא מביא לכם נקודות מאוד גדולות. אז בואו ניתן כאן איזשהו ערך של 25 בכולם, אנחנו נעשה גם קופי פייסט, ממש נתון טכני, ואז אנחנו נקבל בעצם את האפקט הבא. הוא עשה לנו נקודות ממש ממש קטנות, חלקם גדולות, חלקם גדולות יותר, אז 25 נראה לי שזה אחלה ערך. אז בואו נמשיך מפה, ובעצם מה שאני קורא שהתמונה עדיין, אנחנו לא רואים את השכבה מתחת, יש לנו פה כל מיני חלקים לבנים. מה שאני אעשה, אני אלך כאן לאימג', אני אלך כאן לאג'אסמנט, ואני אבקש בו כאן אפקט של אך ורק שחור לבן, שזה בעצם הרשולד. יבוא לפה ואני בעצם יאפס אותו למצב של שחור לבן נטו. פה אתם קובעים כמה שחור וכמה לבן יהיה לכם בתמונה. בואו נגיד לו, ניתן לו משהו, איזשהו ערך באמצע, תשחקו עם זה, יקרה לקבל את הרעיון הזה. עדיין אנחנו רואים שיש לנו לבן כאן בתמונה, אני לא צריך את הלבן, אני צריך בעצם להימנע ממנו. יש לכם כאן כלי, זה 1, 2, 3, 4, Magic Wands. הוא בעצם, אם תקליקו רק על הלבן, הוא יבחר לכם רק את הלבן. לו קוטרול בי כדי לבטל אותו, ואם תקליקו אך ורק על הצבע השחור, אז הוא בוחר לכם רק לצבע השחור. אבל מה שאני בעצם אעשה, אני אבטל פה את הקונטיג'וס, שיבחר לי את כל הלבן שיש בתמונה, ולאחר מכן אני אעשה לו כאן דליט. אז אני כבר התקדמתי, קוטרול די עשיתי וקוטרול אפס כדי לראות את הכל. אני אסתיר פה את סולו כרגע שלא יהיו בעיות. ועכשיו מה שאני בעצם רוצה לעשות זה לבחור כאן את כל תוכן של העיגולים השחורים, אפשר לעשות זה עם המאג'יק, אני אוהב לבוא לאזור הזה, לחוץ קוטרול פה, קוטרול המקלדת שלי לחוץ, אני מקליק והוא בחר לי את הכל. מה שנשאר לי עכשיו זה לצבע בפאטרן או כל מיני דברים שהכנתי קודם, יש לי כאן אדיט ויש לי כאן פיל, אני יכול לבחור כאן את הפאטרן הזה או את הפאטרן הזה או מיליון דוגמאות שיש לכם פה בנגלות הירוק הזה, והוא בעצם נתן לי את הדבר הזה. אני יכול להעלות כאן את השכבה הלבן, וזה בעצם מה שאנחנו קיבלנו. אפשר כמובן לתת ערכים יותר גדולים מ-25 מה שאני נתתי שם, אפשר לתת מזה מיליון ואחד אלף דוגמאות, ואפשר בכלל לבוא ולפתוח לכם ריבוע שחור מתחת להכל, כדי להעצים את זה. אני אוהב את הצבע השחור בגרפיקה, אעשה לו כאן edit ו-fill, ואני אעשה לו כאן black, נגיד לו כאן אוקיי, קליק בחוץ כדי לבטל את הבחירה וישים אותו כאן מתחת. אנחנו בעצם קיבלנו את הדבר הזה. כמובן שאם אתם רוצים אפקט אחר ולא את הירוק מה שבחרתי, אפשר קוטרול שוב פעם על הבחירה, אדיט ופיל, בואו נבחר לו פאטרן אחר, בואו ניתן לו כאן פאטרן, ואני אבוא לכאן ונבחר לו נגיד הצבע הזה, פאטרן הזה שיצרתי, וקיבלנו את האפקט הזה. כמובן שאפשר לחתוך את זה ולעשות עם זה מיליון אחד אלף דוגמאות. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, להתראות, ביי ביי, סולו מלימודי עיצוב גרפי אונליין.